היית עושה את זה בחינם? איזה כאב ניסית להטביע? אתה חושב שהיא רצתה להיעלם? רצית לפגוע בו? אתה מריץ בראש תסריטים שמסתיימים אחרת? אפשר להחלים מזה? אהלן. ספר את סיפור ההצעה. זה קטע. אז חיפשתי מקום שיהיה פרסטיג' וגם ייראה פרסטיג' ושיהיה משהו הכי, לא ידעתי מה הכי. אבל אז נזכרתי שיש בדובאי את הבניין הכי גדול. ואז מצאתי תצפית, שהיא גם בריכת אינפיניטי. אמרתי, זה התכנון. אז שריינתי לנו טיסה. מתי זה היה? לא יודע, זה היה כזה חצי שנה מראש. ואמרתי, בוא נעשה טיול בדובאי, עניינים. הגענו לדובאי, ופשוט אמרתי לה, בוא נלך לבריכת אינפיניטי. כמובן, אני החבאתי את הטבעת בתוך הכיס. ואז כשאנחנו נכנסים לבריכה, הטבעת כאילו בקופסה יחסית כאילו מנופחת כזאת, ואתה לא כל כך מבינה למה אני אומר לה, בואי כבר לבריכה וזה, ואנחנו הולכים לכיוון הבורג' חליפה כזה וזה, ואז כזה הטבעת כזה פלופ כזה, כמו מצוף כזה קופץ, והשקענו בטבעת וזה, אז גם אני גם שומע כזה בול בול בול, כי כאילו הטבעת מתמלא במים כזה, אז אני מקרבת על יאללה בואי כבר מהר לאינפיניטי. ואז, וטל כשהיא מתרגשת יכולה לעשות תנועות בלתי צפויות עם הידיים, אז אני כמובן גם מכין אותה טל, אני הולך לעשות עכשיו משהו, אבל אל תעשי תנועות חריגות עם הידיים, כי רק מה שחסר לי שהטבעת עכשיו תיפול מהאינפיניטי 54 קומות. אז אני כזה מוציא את הטבעת, מרחיק אותה, פותח ככה, ואז אני אומר לה שלא קראתי ברך, כי זה היה בבריכה, וגם ככה אני גמד, אם הייתי קורא ברך הייתי טובע. אז אני אומר לה, אני רוצה לבנות איתך בית גדול כמו הבניין הזה, הבורג' חליפה מצביע. וגדול היא לא אמרה כן, אבל אני הבנתי שכאילו היא זורמת על זה, וזהו, זה היה הסיפור בגדול. מה הדבר הראשון שאתה לא עושה בבוקר? אוקיי, תמיד מקלחת, זה לא משנה, גם אם היא ישנה חצי שעה, היא תתקלח עוד פעם כשהיא תתעורר, כי היא מתקלחת לפני שהיא הולכת לישון, ואם ישנה חצי שעה, אבל היא ישנה, אז היא עוד פעם תתקלח, חייב, והיא מכינה את הקפה שלה ונשכבת על הספה כאילו סוף היום. זה תמיד ככה, היא מתחילה את היום כאילו סוף היום. באיזה תנוחה אתם ישנים? אז בתנוחה שאני מתרחק ממנה כמה שאפשר, זה תנוחה רחוקה, כי לטל יש יכולת להיות בטמפרטורה של 1,000 מעלות צלזיוס, ואני סובל מחום, אז בגדול אני פשוט כאילו, יום אחד כשנעבור דירה אני גם אקנה קינג סייז כדי להתרחק ממנה כמה שאפשר, כי אני סובל מחום, וקיצר תנוחה רחוקה. רק בחורף ל5 דקות כדי להתחמם כפיות, אבל זה 5 דקות ואז הצידה. מי הייתה החברה הראשונה שלך? החברה הרצינית הראשונה שלי? לינוי דרוקר, היינו בתיכון ביחד, ובתקופה שהייתי כזה חטוב ושרירי, אז גם רקדנו ביחד, ואז הפכנו להיות חברים, אבל אז התגייסתי לקורס טייס, הפסקנו להתראות, אבל היום אני עם טלטול, זה הרבה יותר טוב. מה יש לנו כאן? מי היה החבר הראשון של טל?
אני חושב שלטל לא היה חבר, אני הראשון שלה, וגם האחרון. לא יהיה אף אחד. לא, לטל לא היה חברים. כאילו, היה לה חברים, לא חבר, כאילו לטל היו דברים אחרים, את השובבה וזה, אני הבנתי, אבל כאילו... אבל לא חבר, כאילו, ריליישנשיפ. איזה בגד של טל אתה הכי אוהב? כמה שיותר חשוף. אני מאוד מאוד אוהב שטל מחמיאה על החלקים היפים בגוף שלה, ויש לה המון חלקים יפים. כן, אני אוהב חשוף. איזה בגד של טל אתה הכי שונא? כמה שיותר צנוע, בגדים צנועים זה רע, ולטל יש איזה ג'קט שהיא קנתה באיזה חנות יד שנייה, והוא גם נראה כאילו בן 200 שנה, כאילו הוא גם וינטג' אבל גם ישן מהווינטג' שהוא גם ישן תקופתית, כאילו זה ישן על ישן על ישן, וגם אחרי כל זה בטח גם עלה איזה 10 שקל. אני שונא אותו והיא לא מוכנה לזרוק אותו לפח. ג'קט ירוק כזה, מזעזע. תחשבו שכאילו בגד וינטג' זה סגנון ישן, אבל גם הסגנון הישן זה בגד שהוא כאילו ישן כי הוא ביד שנייה, וגם הקולקציה עצמה של הווינטג' בחנות ישנה, גם היא ישנה, זה יותר מדי, אני לא... אני לא מצליח. איזה חלק בגוף של טל אתה הכי אוהב? שאלה טובה. אני אוהב הרבה חלקים. אין לי חלק, יש לי פלג גוף. אני אוהב את הפלג גוף העליון. לטל יש כאילו צלעות, וזה טייני, ממש קטן. כאילו, זה תמיד אקסטרה שמאל. זה ממש כאילו... זה כמעט ברוחב של הראש שלה, כזה, ואני מאוד אוהב שזה קטן וקומפקטי מאוד. זה מאוד קל ללכת ולקנות לחולצות, אתה פשוט הולך וקונה את החולצה הכי קטנה בחנות, וזה תמיד איכשהו מסתדר על הגוף שלה. זה החלק שאני הכי אוהב, את הפלג גוף העליון. לא, זה טוב הדבר הזה, כן, זה נחמד. איזה חלק בגוף של טל היא הכי אוהבת? אני חושב את הפלג גוף העליון גם כן. היא כל הזמן הולכת למראה לפעמים, ועושה כזה ככה וזה, היא גם אוהבת את זה. אני יודע שהיא אוהבת את זה. היא גם מאוד אוהבת את האף שלה. לטל יש אף מאוד יפה, והיא גם תמיד דואגת להבהיר שלילדים שלנו לא יהיה את האף שלי. איזה חלק בגוף שלך טל הכי אוהבת? איברי מין מותר? חוץ מה-obvious. שיניים ועיניים. אבל אני עובד על שאר הדברים. מה טל לעולם לא תאכל? שרצים. היא לעולם לא תאכל שרצים. היא יכולה לאכול כל דבר, רק לא דברים עם מחושים ורגליים שהם כזה ככה. זה היא לא מוכנה לאכול. היא תאכל תמנון, אבל לא שרימפס. כזה. לאיזה מאכל טל לעולם לא תסרב? לטל יש אובססיה קשה, מדאיגה עד כדי בעיה קלינית עם תירמיסו. טל יכולה יום אחד להיכנס לטיפול תרופתי מחוסר עמידה בתירמיסו. כאילו ברמות הכי קשות שבן אדם יכול לדמיין. כבר כמה פעמים זה מאוד הדאיג אותי, אבל זה תירמיסו. מה המתנה הראשונה שטל קנתה לך? אני חושב שטל לא קנתה לי מתנה אף פעם. אבל מה היא כן אוהבת להפתיע אותי עם אוכל. המתנה שהיא קונה לפעמים זה מביאה איזה אוכל שבסוף היא אוכלת אותו בעצמו. זה היא עושה את זה. מה המתנה הראשונה שאתה קנית לטל?
בסייל, הבגדים באסוס נראה לי. איזה פעם אחת, זה כזה היה בהתחלה שהתחלנו לצאת, אז היא הייתה, אנחנו יחסית ישנו אחרי איזה דייט 2 או 3, ובדיוק נכנסנו לקורונה, אז גם התחילה לישון אצלי יחסית הרבה, וגם הייתי בדירה 5 חדרים, כי היה לי 3 שותפים, ופשוט כל 3 השותפים ברחו להורים שלהם, כאילו לא יודע מה, ואז חליתי בקורונה, ואז הם לא חזרו לדירה, כי חשבו שהדירה מצורעת, אבל כאילו, אז טל גרה איתי בדירה מצורעת בערך חודשים, ואז איזה פעם אחת הביאה בגדים, אבל לא מספיק תחתונים, אז הייתי צריך לקנות לה תחתונים, אז פינקתי אותה בתחתונים שאני רוצה שהיא תלבש. אז נראה לי זאת הייתה המתנה הראשונה, קניתי לה תחתונים. אני זוכר גם, זה היה תחתונים כזה של קלווין קליין, כאלה טובים. תחרה כזאת, משהו וזה, אני מאוד אהבתי שהיא לובשת אותם. מה הדבר הכי רומנטי שעשית לטל? אני חושב, האמת שעולה לי בראש משהו נחמד, הדייט הראשון, לא הראשון שלנו, השלישי שלנו, אני קניתי לנו כזה, זה היה בסילבסטר, ואני קניתי לנו מין כזה קופסה כזאת, קוראים לה Oh My Box, כאילו Oh, כמו Oh My God, רק Oh My Box, וישבנו בכיכר דיזינגוף, לא דיזנגוף, פעם היה כיכר כזאת, כיכר רבין, היום היא חורבה, אבל הייתה כיכר כזאת, ישבנו על הדשא, שמנו מחצלת כזאת ושיחקנו איזה ערב שלם את המשחק הזה. וזה האמת ממש כיף, כי היינו יחסית זוג, בשלב הזה גם לא הגדרנו את עצמנו בגדול כזוג, אבל זה היה קופסה לזוגות כזאת, ושיחקנו את זה ממש כמו זוג, וזה היה ממש מרגש וכיף. ובשלב הזה התחלתי לחשוב אולי שיש כאן משהו קצת אחר, כי זה בוקס לזוגות, ואנחנו כולה פעם שלישית, וזה היה ממש כמו זה, בדיעבד צדקתי. מה הדבר הכי רומנטי שטל עשתה לך? אני מאוד אוהב את הבית מבריק, מסודר, כשהכל במקום וזה. אז איזה פעם אחת היא אמרה, אז בשביל לעשות לך רומנטי, סידרתי את כל הבית וניקיתי את כל המטבח. וזה היה כל כך כיף ורומנטי, הייתי כל כך מבסוט באותו יום. זה לא קורה הרבה, כי אתה אף פעם לא מסדר את הכל, או לא מנקה הכל, היא עושה, אבל אף פעם לא הכל. אז זה היה ערב מאוד רומנטי, כי היא פשוט עשתה הכל בבית, ולא הייתי צריך לסיים שום דבר. הכל היה במקום, מדונדש. זה קרה פעמיים בכל החיים שלנו בערך, כאילו... כן, אני זוכר את זה כמעשה מאוד רומנטי. יש לי סטייה עם סדר וזה, אז זה מה שזכרתי כרומנטי. מה הדבר שאתה הכי שונא שטל עושה? אני שונא, וזה מוציא אותי מדעתי, שטל דואגת לי לפני שהיא דואגת לעצמה. יש פיצוץ בבית כשזה קורה, והיא לא לומדת, היא פשוט לא לומדת, ונמאס לי מזה, שתדאג לעצמה, למה זה צריך להיות כזה קשה לדאוג לעצמך? מה הדבר שהכי מעצבן את טל? שום דבר לא מעצבן אותה. היא לא מתעצבנת מכלום, כאילו... לפעמים היא מתעצבנת כשאני מרים את הכל כשהיא לא דואגת לעצמה, אבל זהו, לא, שום דבר לא מעצבן אותה. וכשמעצבן אותה זה נראה כאילו היא פשוט מצחיקה. היא צריכה לעשות עם זה משהו. לא, היא כאילו... היא לא מתעצבנת. איך מרגיעים את טל כשהיא עצבנית? זה... אם תפרוץ שריפה בדירה, מה הדבר הראשון שתיקח איתה? אתה תיקח את הטבעת, היא תיקח את הכלי חרסינה לפני שהיא תיקח את הטבעת. והיא תיקח את כולם, את כל הכלים שהיא עשתה במועדיה, זה מה שהיא תיקח.
היא תשאיר אותי בבית, אבל תיקח את הכלי חרסינה שלה. או, זה מה יכול לעצבן אותה, שאני אשבור לה כלי חרסינה. מתי הבנת שטל היא אחת? אז בסילבסטר 2020 או 2019 קניתי Oh My Box שסיפרתי מקודם, והרגע הזה שאני הרגשתי שאנחנו משחקים משחק של זוגות יחסית ותיקים, כאילו אנחנו יוצאים הרבה זמן, אני הבנתי שכנראה זה מה שאני רוצה. מה תאחל לכלה שלך? הדבר שאני תמיד אומר לטל שיעשה אותי הכי מאושר בעולם, ואני אומר לה את זה הרבה, וזה באמת הדבר שכאילו אני מאחל לה, כי זה מה שאני מאחל לעצמי, שיהיה לה, זה שהיא תפרח והיא תשגשג, לא כלכלית אלא אישיותית, ושהיא תשבור כל תקרת זכוכית ותדאג לעצמה ושתקום עם חיוך, כי זה השאיפה שלי, ככה אני מרגיש שאני מנסה כאילו לתמוך בה, כדי שזה מה שיגיע, כי זה מה שמספק אותי, זה מה שגורם לי להמשיך יום בשקט, שאני יודע שטל דואגת לעצמה ומצליחה לפרוח ולהגשים את עצמה בכל מחיר. אז זה מה שאני מאחל לטל, כי אני יודע שאם היא תעשה את זה, אני אוכל לדאוג לעצמי ואולי גם אני לשגשג. אז אני צריך שטל, שמה שאני מאחל לה יקרה בשבילה, וזה מאוד אגואיסטי, כי אני צריך את זה, כי אני לא מצליח לדאוג לעצמי אם היא לא דואגת לעצמה. אז אם היא תשגשג וזה יהיה לי טוב, אז זה מה שאני מאחל לה. טל, תודה, אני אוהב אותך, תהני מהיום הזה. אני מקווה שמארגנים לך איזה חשפן. ואם לא, יש הרבה בנות יפות סביבך, וזה גם נחמד. זה בעיקר מה שצריך בעצם, בנות יפות סביבך כל היום. סביבך, כלומר. תהני מהרגעים האלה שבעזרת השם אמורים לקרות פעם אחת בחיים. למרות שכבר התחלנו יום אחד אולי לדבר על חתונת הכסף, אז צריך לחשוב כבר על... כאילו, יודעת שאם נעשה חתונת כסף יום אחד, אז צריך עוד מסיבת רווקים. אז שתדעי, ומהמסיבת רווקים שלי אנחנו חוזרים תמיד בלי כסף, אז יש לנו 25 שנה להתכונן לזה. פשוט אני מקווה שתחזרי הביתה שיכורה. אבל שיכורה כזאת שפשוט תשני על האסלה, זה מה אני מאחל לה. שפשוט תשתכרי עד כדי ככה שאת חוזרת הביתה לישון על האסלה. זה מה אני מאחל לך. אז תהני. אני באמת אוהב אותך, ומתרגש בשבילך. וביי, אני הולך להקפצה. Where do